השבוע נפתח קרב הבכירים מי יהיה שר האוצר הבא של ישראל. אני חושב שמשרד האוצר הוא משרד חשוב, שוב, יש המון המון מה לעשות בו. בפינה הימנית, בצלאל סמוטריץ', יושב ראש הציונות הדתית. אם הסקאלה היא כלכלית, ימין או שמאל, איפה אתה? לא, אני בימין. כולם רוצים שוק חופשי, מינימום רגולציה, מינימום בירוקרטיה. ובסמוטריץ' מתחרה אריה דרעי, יושב ראש ש"ס. ש"ס היא המפלגה החברתית היום בישראל, היחידה לצערי הרב. לכן הבטחנו הבטחה חד משמעית שלא יהיה תקציב מדינה בלי מיליארד שקל לכרטיסי מזון. אז נכון, מדובר בשני בכירי אותה קואליציה, ובכל זאת, כשזה מגיע לכלכלה, השניים האלה רחוקים מאוד אחד מהשני. האירוע של הפיקוח על המחירים מיותר לחלוטין. למה אני צריך לקבל מהמדינה סבסוד ללחם? עם המשכורת שלי כחבר כנסת. שכביכול בשם הכלכלה החופשית, שזה נשמע הכי טוב שבעולם, למעשה זה יכול להביא לחיסולה של החקלאות. במהלך השבוע העלו כל אחד מהפוליטיקאים הללו טיעונים מדוע הם צריכים לזכות בתיק האוצר. אחד טען שיש למפלגתו יותר מנדטים, האחר טען שעליו לקבל את התיק אם לא יזכה בתיק הדתות ששניהם רוצים. ניסו גם להציע פשרות כמו פיצוי של שני תיקים בינוניים על קבלת תיק האוצר הגדול, בצד אולי תוספת של תפקיד יושב ראש ועדה. רבותיי, תודה רבה. שאלה אחת לא עלתה במסגרת המגעים על תיק האוצר, והיא, כשיקבלו את התיק, מה יעשו בו? בקורונה חילקנו כרטיסי מזון ל-350 אלף משפחות, ועכשיו הבטחנו שלא יהיה תקציב מדינה בלי מיליארד שקל לאותן משפחות. אתם יודעים שההתנדות מתנגדת באופן נחרץ להחלת שקיפות הכי בסיסית. בסדר, האגודה האוטומנית המופרכת הזאת שמגלגלת מאות מיליוני שקלים בשנה, שלא ייגעו לכם בשום דבר ושהמשק ילך לעזאזל. אז נכון, הנושאים הכלכליים לא קובעים את הרכב הקואליציות בישראל. אילו היו קובעים, כנראה שדרעי וסמוטריץ' היו משני צידי המתרס הפוליטי. נתניהו, כשהוא לבד, יש לו כלכלה חופשית, מתחרה, תחרותית, שלא מתחשבת הרבה בחלשים. אבל עדיין יש משהו מוזר בתחרות פוליטית על תיק בממשלה בין שני אנשים שמחזיקים בעמדות הפוכות לגמרי בתחום העיסוק שלו. שעובדי מס הכנסה שובתים, זה לא סכסוך עבודה, זאת סחיטה באיומים. וזאת הבעיה. האם שר האוצר הבא של ישראל יהיה סוציאליסט שרוצה לחלק כרטיסי מזון, או ליברל שתומך בביטול הפיקוח על המחירים? ההכרעה בזה תלויה רק בדילים פוליטיים בין בכירי הקואליציה, ובחדרים האלה השאלה האידיאולוגית אפילו לא נשאלה.